ודבר אחרון, כבוד הרב שליטה, אני מבקש בקשה אישית בשם עם ישראל בארץ ישראל, תבוא לבקרינו, אנא. אם תכתב לי שוב אשר על פי המחה מותר לי להיות לחזור לאחריכם לארץ הברית שלא יעזור הילדים כאן, אזי עוד בזה עם התשובה שלו היא בתליקת גמור, וזה הפסק הלכה שלעזור כל היהודים כאן שהם שלישים נבלנים יותר משלישים נבלן, ואילו אשר היהודים מארץ הברית והיהודים מרוסיה חלק מהם מתיישב בארץ ארץ הברית, וכשיבוא וכאן צריך להזכן הקרקע מוכשר שימשיכו כאן ביהדותה. ואיזה בעיה קלה כל כך שאפשר למצוא פתרון גיב אין במוקם אחר והם יהיו במוקם אחר, ועוד הלוואי שיש מליקי בי כשאני אהיה בסמיכוס מקם בהם אם אהיה בארץ אחר בבדין אחר סתים בבדין את ארץ ישראל, אבל ביש מליקי בי ימרי שתהיו בהם בארץ הברית, והרעי שאני עזבתי ארץ הברית ואני מסחר את זה. לא מעניין מה שהסחר את זה, כי כאן נשארים שלושה מיליון יהודים, ובוודא שהם יבקשו איזה בכל העניינים האפשריים. תודה רבה. Ich kann nur haben, so gerne noch Lehrer.